יאללה, נו, נראה אותך. החור המפגר ביותר שבעולם. וג'ון סינה. רקדנית בלט. ממש רקדנית בלט. בוא לראות את הגבר. או שיהיה צריך חזייה. תדליק את החשמל. אני לא צריכה לעשות סודות. יאללה, נו, תעשה את הקפוארה שלך. לא, שיבוא לפה. שיבוא, בוא. שיבוא. אני אומר נעשה לך בו. זעזע לך את כל הבית. יאללה, בוא. נעשה קבורה, כמו בלט. מה אתה עושה כיפה? כיפה זה כל בד. גאות. איזה אידיוט. אנחנו מפריעים למרים, זה לא... יאללה, תגיד שהתלפלפת. הוא התלפלף, זה שהוא לא מעז לקחת צעד. קח צעד קדימה, אני בא אליך. מה אתה מדבר יותר מדי? לפני דקה היית תקוע בין שתי מיטות. תראי, רוצה לראות תרגיל? הבוך היה תקוע מיום חמישי. תראי, זה שלך. איזה רקדן? אני לא יכולה איתו. רגע. יאללה, פיצי חנוק אותו. אני פרוס לי, רגע. זוזי. הוא ייתן לה סטירות, ויקטור. מה אתה עושה עם היד כמו לפלף? אין לי כוח, אני כבר... די, מספיק עם השטויות. די, מספיק עם על מי את מסתלבטת? את צריכה לנסוע עם האבא מהגן שלי. למה? הוא נולק אדום. מה? שתולק. בוקר טוב. כנראה יש לו נטיות נשיות. יש לה רק צדיק אחד בסדום. מה, אתה גם נשנש? אבל... יאללה, אני הולכת לאכול. מה השעה? 4:30 סעודה מפסקת. שושי, את נראית כמו אישה שעכשיו הולכת ללדת עוד פעם. יאללה, אני הולכת לאכול.